שלום לכם. לכל אחד מאיתנו יוצא לא פעם לומר את המילים הכל משמיים, הכל לטובה, אנחנו עושים רק השתדלות, פרנסה זה משמיים ועוד כל מיני דברים אמיתיים. אלא שלמרות שאנחנו אומרים אותם בגלל שאנחנו אנשים מאמינים, קורה לנו לא פעם שאנחנו מרגישים שאנחנו אומרים אותם רק כי ככה צריך להגיד. לא כי ככה באמת אנחנו מרגישים. אלא שיום אחד פגשתי מישהו שלימד אותי שיעור באמונה. מישהו שלא אומר את זה רק כי ככה צריך להגיד או כי זה מנחם. מישהו שאצלו זה לא מס שפתיים, אצלו זה אמיתי לגמרי עם קבלות ומע"מ. יום אחד קיבלתי מחבר בקבוק יין לשבת. כשהוא התקשר לשאול אם שתיתי את היין, אמרתי לו שכן ושהיין היה מיוחד מאוד. אתה יודע למה היין היה כל כך מיוחד? שאל אותי החבר. בטח אמרתי לו, כנראה בגלל שהקרמים טובים, בגלל השנה או היקב, בקיצור, מאותם סיבות שכל יין טוב, נהיה יין טוב. אז זהו שלא אמר לי החבר שלי, אם אתה רוצה לדעת מה הסוד של היין ששתית ויש לך 5 דקות, תשמע את התשובה בעצמך. עוד לפני שעניתי, הוא העלה על הקו את עמיחי. עמיחי, כך סיפר לי החבר שלי, הוא בעל יקב שהוא זה שאשם ביין ששתית. ביקב שלו הוא המנהל, הוא הענבים, הוא היין. בקיצור, היקב זה הוא. לכן הוא יספר לך למה היין הזה כל כך טוב. אלא חברים, בגלל שעמיחי עובד עם ענבים, הם כנראה הדביקו אותו והוא גם נהיה ענב, אז החבר שלי הסביר. עמיחי, חוץ מזה שהוא בעל יקב, הוא יהודי שומר מצוות שיותר ממה שהוא אוהב יין, הוא אוהב את ארץ ישראל. לכן, כשהוא הקים את היקב שלו, היה לו ברור שאצלו ביקב יקיימו את המצוות התלויות בארץ, בלי הנחות. אצלו שמיטה תהיה שמיטה ככתבה וכלשונה. לא יהיה אוצר בדין, למרות שמותר. גם לא יותר מחירה. שמיטה כפשוטה, נקודה. אלא שזה לא מה שבאמת מיוחד אצל עמיחי. מה שמיוחד אצלו זה שביקב שלו מרגישים את השמיטה באוויר ובארנק כל שנה, כל השנה. למה? כי עמיחי החליט שלא רק היקב שלו ישמור שמיטה. אצלו ישמרו שמיטה גם הקורמים שמהם הוא קונה את היין. איך הם יסכימו? פשוט מאוד. כל שנה עמיחי יוסיף סכום כסף לכל קילוגרם ענבים שהוא קונה מהם, כדי לפצות אותם על השנה שבה הם ישמרו שמיטה יחד איתו ולא יעבדו בכרם. הבנת אהרון? 6 שנים הבן אדם משלם לאנשים כסף מהכיס, כדי שכשתגיע השמיטה, הניסיון שלהם לא יהיה גדול כמו שלו. את האמת חברים, לא כל כך האמנתי, אבל כשעמיחי אישר את הדברים, שאלתי אותו. מאיפה האמונה הזאת? יקב זה עסק כלכלי, לשלם כל שנה יותר כסף לכל קילוגרם ענבים, זה הכי לא כלכלי שיש. אלא שאחרי שעמיחי ענה לי, לא רק קינאתי בו, התביישתי ממנו. מה זאת אומרת, אהרון? הוא אמר לי, בשביל מה צריך פה אמונה? מדובר בעסקה כלכלית נטו, היא מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת כי תבוא לימד אותי עמיחי, הקדוש ברוך הוא מצווה את בני ישראל על הביקורים. כתוב שם שכשהחקלאי מגיע לבית המקדש עם הפירות שביקרו בשדה שלו, הוא עומד לפני הכהן ומודיע לכל העולם מי באמת בעל הבית של השדה שלו. הוא אומר, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוהיך, והשתחווית לפני השם אלוהיך. ומה כתוב בסוף? אמר לי עמיחי, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל, ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. תגיד לי אהרון, כשאתה יודע שהיבול שלך הוא של הקדוש ברוך הוא, לא שלך, ושאתה רק עובד אצלו, כשאתה יודע את זה, לא תביא לו ביקורים? וכשהוא מבטיח לך שבגלל הביקורים הוא יברך אותך ואת עם ישראל ואת האדמה, תגיד לי, זה לא כלכלי? מה זה אהרון? סלסלה של ביקורים תמורת יבול של שנה שלמה? אם היית חקלאי, היית קופץ על עסקה כזאת בשתי ידיים. בסדר, אמרתי לו, אבל זה ביקורים, מה זה קשור לשמיטה? פשוט מאוד, אהרון, אמר לי עמיחי. זה עוד יותר פשוט, זה חשבון. אם על סלסלת ביקורים של פעם בשנה, שלא עולה יותר מדי, הקדוש ברוך הוא מבטיח כזאת ברכה, מי שמביא לו כרם של שנה שלמה, אותו הוא לא יברך? אתה מבין? מי שרואה את הברכה בעיניים, אהרון, לא צריך להאמין שזה עובד. הוא יודע שזה עובד. ומי שיודע שזה עובד, יודע שעם הקדוש ברוך הוא הכי משתלם לעשות עסקים. זה הכי כלכלי. ואיך ראית שזה עובד? שאלתי אותו.
פשוט מאוד, אמר לי עמיחי. כשידעתי על כמה קורמים שהם עתידים לשמור איתי את השמיטה בגלל הכסף ששילמתי להם במשך 6 שנים, סימנתי את החלקות שלהם ועשיתי מהענבים שלהם ליין מיוחד של יין כדי לבדוק אם הברכה חלה לא רק על הכמות אלא גם על האיכות. את התוצאה טעמת ביין שקיבלת לשבת. הבנתם חברים? כשאנחנו אומרים שהכל לטובה ושהכל משמיים ושאנחנו רק משתדלים, לא תמיד אנחנו באמת מתכוונים לזה. אבל זה לא בגלל שאנחנו לא מאמינים, זה רק בגלל שאנחנו לא חקלאים. כי אנחנו לא במדרגה של עמיחי, אבל בשביל זה יש אותו כדי שנדע שיש מדרגה כזאת. ועוד נקודה לסיום, עמיחי הוא הבעלים של עקבי שילה. לכן אם אתם רוצים להיות חלק מהאמונה הגדולה שלו, שווה לכם לנסות אותו. ככה אתם זוכים בבת אחת בכמה דברים. 1, יין משובח. 2, אתם זוכים להיות חלק מפרויקט אמוני שאבותינו היו רק יכולים לחלום עליו. והכי חשוב, כשאתם קונים ממנו יין, אתם נלחמים באיחוד האירופי שסימן את הבקבוקים שלו. למה סימן? בגלל שלפי דעתם עקבי שילה לא נמצאים בארץ ישראל, אלא שעמיחי הוא ההוכחה שהם טועים. עם יד על הלב חברים, אתם מכירים איזה אירופאי שישלם כסף לקורמים 6 שנים רק כדי ששנה אחת הם לא יגדלו ענבים? שבת שלום.